אני שכתי. תודה. בוא לפה. שלי זה לא. אתה לא בא נותן מתי רוצה חוץ. אתה לא מבין מה אני מדבר? מה? אתה רוצה מקופלת? מה זה מקופלת? מה? תסתכל מה זה. אני מסתכל, זה לא מקופלת. זה אני אסביר לך מה. זה פה עגלה, כן. מה? אתה מכיר את זה? אתה מכיר? בטח, לא מכיר באמת, לא יודע איך קוראים לזה, לא יודע. תראה לי, אני אגיד לך איך קוראים. איך קוראים? איך? אתה לא נותן בדיוק פה בעיגול, אתה נותן פה, בוא תראה איפה נותנים באמת. לא פה, פה נותנים, פה, שם נותנים את המכה, לא פה. זה עגלת. תקשיב טוב. אני מקשיב, בטח שאני אתה מקשיב. חושב שזה יבוא לך מפה? נו, בא מפה, כן, איי. הבנת? אני לא מבין הרבה דברים בחיים, תאמין לי. מה אתה? הרבה דברים. מה אתה לא מבין? אני לא מבין דברים. מה אתה עשית לי? אתה חושב זה יבוא לך מפה? בוא תראה, אחשוורוש מה לימד אותי. הביא לי חמסה כזאתי. אתה רואה את החמסה הזאתי? חמסה הזאתי באה לך בפנים. זה חמסה. אחשוורוש לימד. אתה מבין? אתה מכיר אחשוורוש? הבאת לי חמסה ענתיקה. האנטיקה אתה רוצה, זה אחשוורוש הביא לי. אתה בן כמה אתה? אתה בן כמה? בן כמה? אתה 72, אתה נראה לך צעיר, אני בן 102. אני אבא של אחשוורוש הביא לי 2 ענתיקות. 2 אחי. 2 ענתיקות.